מודיע לי שזה מוקלט. כן, זה מודיע לכולם. יש אנשים שלא אוהבים את זה, אז הם לפעמים רוצים לעזוב כשמקליטים משהו. אבל להתחיל את ההקלטה לפני, אז זה לא נורא. אני חושב שצריך לשאול את כולם אם הם רוצים לדעת. לא במפגש כזה של כל כך הרבה אנשים. צריך לשאול רק אותך ואותי. כן. אוקיי. אם יש עם זה בעיה, תגידו לי, אני אפסיק. בסדר. אין לנו בעיה. אין לנו שום בעיה. נכון, זה הרצאה, ואלה שמרצים, אלה שנותנים את האישור. אני רואה שאשר הצטרף. אשר? וואי, וואי. כן. אשר זה... אני לא רואה אותו, אבל... אשר זה ממש היסטוריה. שלום אשר. וואו. אשר זה במקום עבודה הקודם שלנו, במכון ארצי לבריאות תעסוקתית וסביבתית. ועכשיו במוסד לבטיחות, נכון אשר? לא שומעים. לא שומעים אותך אשר. אני אעביר את זה. היי אסתי. מי זה אמר לי היי? סילביה. אה, אין לי וידאו. סילביה, מה נשמע? הנה, עכשיו יש לי וידאו. עכשיו רואים. שלום, סילביה. מצוין, מצוין. מצוין, את נראית מצוין. החודש בפנסיה עושה לי מצוין. מה? החודש בפנסיה עושה לי מצוין. אני רוצה להגיד לך, אני מקנה בך. אני מקווה, כל מי שיוצא לפנסיה אני מקבב, מקנה. אז יאללה, אז יאללה, תמיד אפשר. זה רק עניין של זמן. אף אחד לא מחזיק אותנו. מה אמרת שמואל? זה רק עניין של זמן. כן, זה נכון. ותגיעי לשם באיזשהו שלב. בגיל שלנו, אף אחד לא מחזיק אותנו. הנה, סילביה אז אולי שואלת אותי, היא לא קיבלה את הזום, אני אעביר לה את שלי, אני מקווה. אוקיי, סילביה מאנוש. היי, אסתי. אלן גפן, מה נשמע? בסדר, יד, יפה. תודה, תודה, תודה. מה נשמע? מה שלומך? רגע, אני אבין. בסדר. יופי, שמעתי שפגשתם את הסוקרים אתמול. נכון, תקשיבי. את בנית צוות מדהים. פשוט אנשים. זה נכון. איזה מעגל, היי זאב. אלן, אלן, מעניינים. איזה מעגל, וואו. כן, גם סופי, כן, איזה אנשים. וואו, וואו. באמת, אני שקטה לגמרי. לגמרי שקטה, ממש. הכל כל כך בסדר. בעיקר שהתוכנית תמשיך. ברור שתמשיך, שמואל, מה זה מקווה? אין מקווה. תמשיך. טוב מאוד. אנחנו מחזיקים את התקווה. ברור, ברור, עד... רק בסוף השנה יהיה מכרז, אז במכרז זה כבר משהו אחר. הנה, שלחתי גם לסילביה אזולאי. יופי, נהדר. היי, שמואל, ומקס, איילה, סופי. אלן, גפן. היי, וכולם, כן? ורד. היי, ורד. טוב, אנחנו במשפחה. אשר זה משפחה קודמת. כן. ועכשיו זה משפחה של עכשיו. וואי, אתם לא מבינים, אשר עבדנו איתו במכון הארצי לבריאות תעסוקתית וסביבתית המון שנים ביחד. עכשיו אני שומעת, היי. אותך לא שומעים, אשר. לא שומעים. אשר, תגיד משהו. הוא אמר, רק לא שומעים. הוא מדבר רק לא שומעים. איפה אשר? אשר, אני רואה אותך, אבל אתה לא מדבר. כן, הוא מדבר, רק יש לו איזה בעיה ב... אוקיי. נחכה עוד ממש כמה דקות, ואז נתחיל. בסדר גמור. הנה, גם נילי אהרונב מבקשת שנייה, אני אשלח לה גם. היה לה, אבל אני שולחת לה שוב. שלום ורי. היי. רגע, זהו. שנייה. אני מתקשרת בטלפון, כי האינטרנט אצלי בבית. גם יואל ביקש קישור לזום של ישראל, הוא אומר שהוא לא קיבל.
אני לא קיבלתי שום דבר, אני ראיתי מה ששלחתם לפני כמה רגעים. את יכולה לשלוח ליואל? אני יכולה לשלוח לו את הנתונים, אין לי קישור פעיל, אבל אני אשלח לו את ה... מה ששלחה סופי. אסתי, את יצאת, או, זהו. אני לא יצאתי, פשוט אנשים פונים אליי שלא קיבלו. היי סילביה. היי אסתי. הנה, איילה בדיוק הבהיר, אני לא קיבלתי את הלינק גם, כן. את יודעת שהרבה אנשים יערה אמרו לי שלא קיבלו את זה? נכון. ברגע שנרשמים, אז מקבלים את האישור, אבל הם לא עושים תספורת על ה... זה. אישור. זה היה עניין. ברגע שנרשם... היה את הקישור לזימון, אבל בגלל שהם לא עשו תזכורת על הקישור הזה, אז חושבים שהם לא שלחו, אבל הם שלחו את זה פשוט ברגע שנרשמתם. נכון. אני, לא משנה, אני עברתי כל הבוקר אנשים שביקשו, זה לא משנה כרגע. רק שלחתם ליואל? כן, אני שלחתי לו עכשיו. גם אני שלחתי לו עכשיו. טוב, מסיים. אתם נהדרים. חבל שנילי לא עונה. נילי, הרון העברתי אליה עכשיו. היא עולה, היא כבר עולה. כי אנחנו עשינו סקר משפחות שזה עשוי לעניין אותם מאוד. זה אחד הדברים שאני הולך לדבר עליהם. מול, שלחתי לה את הדוחות, אל תדאג. מה? שלחתי לה את הדוחות. אה. גם של הטרום קורונה וגם של הקורונה. ואתי גם הילה שלך. אני כותבת לה שם, כן, שמחכים לה. איזה יואל, איי יואל. שלום, שלום. מה שלומך חמוד, איך אתה מרגיש? בסדר, לאט לאט. לאט לאט? כן, אני בסדר סך הכל, אני בסדר. יופי, אני שמחה, אני שמחה. לא תדע, שלא תדע אוצר. תודה רבה. תודה רבה. נחמד. אנחנו נתחיל... רגע, דקה, נחכה לנילי, נראה לי. הנה, נילי. נילי ענתה, עלתה. גם את היה כותבת שאין לקישור, מה יהיה? עוד מישהי עולה, לא, לא מצלת את הקישור. גם את היה כותבת, מה לעשות? יש לך את הקישור, אסתי? יש לך את הקישור? אין לי את זה בוואטסאפ. יש את הקישור, למי לשלוח? אין לך את התליה, למי יש את זה של התליה? תליה, לא יודע, יש לי את התליה. זה, תשלח לי לוואטסאפ ואני אשלח לה תליה, בסדר? רון יודע מה הטלפון של התליה, אני יודע, כי הוא בעצם... לא נורא, לא נורא. אני מיד אשלח לה. אני אשלח את המיטינג איי-די ואת הפסקוד. תשלח לי, מה שתשלח לי אני אעביר לה, בסדר? אוקיי, ביי, אוקיי. תעביר לי בוואטסאפ. אני זוכרת שסופי העבירה, נכון סופי עבר בצוות, קודם כל אני אעביר לה את זה. יפה, יכיר לו כאן? וואי, כולם כותבים לי שלא קיבלו קישור. כן, לא קיבל, אנשים לא קיבלו נראה לי הרבה. יערה, אולי אפשר לשים את הקישור בצ'אט, ואז אנשים יוכלו לשלוח למי שפונה אליהם. תברך לי הזום. כבר שולח לך, כבר שולח לך אסתי. כבר שולח, הוא מקליד את המיטינג איי-די ואת הפסקוד. לא, לא צריך להקליד, זה יש לי, חשבתי שיש את הסיבור. הזום ברח לי, איך חוזרים לזום? אתה בזום, שמואל, שומעים אותך? בזום, רואים אותך. אני לא רואה כלום. אין לך איזה חלון עם זום על המסך? לא, זום. מקסימום תתנתק ותתחבר שוב, מה קשה לך? אז מה עושים עם התליה? אני אתחבר... אני שלחתי לה. אני מתחבר ומתנתק שוב. היה מישהו שאמור להיות אחראי על לשלוח את הלינק לכולם? הלינק נשלח לכולם ברגע שנרשמתם. כאילו כולם תסתכלו. לא, דווקא לא. העניין הוא שבדקתי, יש שם רק את הלינק של הפורום. לא, לא, רק מי שנרשם היום. לא, לא, זה לא. כל מי שנרשם קיבל... לא, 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 לא קיבלתי ונרשמתי. אף אחד לא קיבל. לא קיבלתי. זה ממש מזר, אבל אוקיי. לא סתם. לא, אני חושבת... לוקחתי את זה, אני אבדוק את זה הפעמים הבאות.
אני חושבת שיש, שזה נכנס באופן אוטומטי ליומן, ואם אין לכם את היומן Outlook, או אם לא עובדים עם יומן, אז אתם לא רואים את זה. אבל זה לא נכנס ליומן. תגידו, איך מתנתקים מהזום? אני... אומרי, עושים ליב, תעשה ליב, תצא. אני לא יכול לעשות ליב, יש לי כאן לרן מור. עושה ליב מיטינג, שמואל. יש לך למטה ליב. בית זום, יש לי פרסומת שנכנסה לי. יש לי פרסומת. תעשה ליב מיטינג ותצא... שמואל, תעשה אסקייפ, תעשה אסקייפ. כן. תעשה אסקייפ. כן. ועכשיו מה אתה רואה? עוד כלום, עד יש לי פרסומת. אולי אתה צריך להגדיל, אולי תלחץ, אתה רואה חלון קטן כזה עם עצמך, שלך, של עצמך? אני לא רואה כלום. אז תעשה ריסט של המחשב, תעשה... אבל אני צריך להעלות את המצגות מחדש, זה ייקח לי דקה, אני עושה ריסט למחשב. טוב, בסדר, שמואל. סליחה. טוב, אנחנו נחכה, שמואל, זה בסדר. יש עוד הרבה אנשים שלא נכנסו, נכון? כן, אני רואה, גם טליה אמרה שניקח לה כמה דקות להיכנס. היי רוחה, מה העניינים? בסדר גמור. יופי, נכון. שלומכם? הנה טליה נכנסה. הנה טליה נכנסה. היי היי, היי היי, טליה. מה נשמע? טוב לראות, טוב לראות. טוב, שהטליה פה אני יכולה לתת לה לדבר, ואני יכולה לשבת בשקט. נכון? לא, הכבוד הוא לגמרי שלך היום. לגמרי, תמיד, אבל גם היום. אוקיי. בכל זאת. טוב, נצטרך לחכות לשמואל, נכון? כן, נחכה לשמואל ואז נתחיל. בסדר. יכול להיות שהרבה מאוד אנשים שרוצים להיכנס, יש להם בעיה טכנולוגית, אין להם את הזימון. בגלל זה אני אומרת שהרע תשלח עוד פעם. תשלח עוד פעם לכל המשתתפים. למיילים של כולם, כן, לרשימת תפוצה במייל. תשלחי את זה עוד פעם. מה שאני יכולה להגיד לכם, שיציאה לפנסיה זה כיף, אני ממליצה לכולם. מי שהגיע לו כבר הזמן, כן, לא לכולם. חשבתי לסופי, לסופי את מציעה. מגיל 30 תצא לפנסיה. מי שמתלבט, אל תתלבטו. יש למה לחכות, את אומרת. ממש, ממש, תראו את הצבע של הציפורניים שלי. אף פעם לא עשיתי זה שהייתי בעבודה. שמן בחלט. עכשיו אני יכולה לעשות את הצבעים האלה. יש מישהו ספציפי שאתם יודעים שרוצה לעלות ואין לו את הזום? כי... לא, אני בטוחה, אני גם שלחתי לכמה אנשים והצעה, ואני לא חושבת שהם מוצאים, כי בפירוש גם לא היה תזכורת יומן, לא היה כלום. כן, לא היה. אני בטוחה, אצלי לא הגיע. הנה, שמואל עולה. טוב, אני אתחיל לשלוח פה מיילים, בסדר. תשלחי את בינתיים. טוב, רואים אותך, שומעים אותך. סליחה, עכשיו הכל בסדר. אולי כדאי לשים את הזימון בדף של גיספרה, בפייסבוק. יש את ההרשמה, אני אשים עכשיו את הזימון. את הזימון, לא את ההרשמה. את הזימון עצמו. לי? סופי, סופי. איזה רקע חדש יש לך היום? מה? איזה רקע חדש יש לך היום? לא רקע, זה בית חדש. נו, זה מה שאני אומרת, מה, זה חדשי. איזה יופי, וואו. כן. זה בסלון? מה? זה בסלון? לא, זה חדר עבודה. מה את אומרת? וואו. טוב, אנחנו נתחיל. אין בעיה. קודם כל רציתי למי שעוד לא הכיר, אבל את יערה היא הרכזת של איספרה החדשה, אז תכירו אותה. שלום לכולם, סליחה על כל עניין הזימון, אני חשבתי שזה עובד, אז אני לוקחת בפעם הבאה זה לא יקרה. אבל נעים לי מאוד להכיר את כולם, וזהו. בהצלחה, יערה. בהצלחה. עכשיו...
אני רוצה להציג את הדוברים וגם להגיד לכם שהאירוע הזה הוא כנראה יהפוך לסוג של מסורת ביספרה, ואנחנו התחלנו עם דינה ברק שפרשה, ואנחנו עכשיו עם גם אסתי וגם שמואל, ואנחנו רוצים להיפגש עם אנשים שעסקו והיו מעורבים הרבה שנים בעבודה במערך של השיקום, ואחרי הרבה שנים פרשו או פורשים, ולשמוע מפרספקטיבה שלהם של הרבה שנים על העשייה שלהם. זאת אומרת, זה פרויקט שאנחנו רוצים להמשיך אותו באיספרה, ונשמח גם לקבל פניות מכם אם אתם מכירים אנשים שהוא במצב הזה. במיוחד כשאנחנו פוגשים אותם, הם נראים הרבה יותר טוב ממה שהם היו קודם. אז זה נותן לנו הרבה תקווה לעתיד. עכשיו, גם אסתי וגם שמואל, היה להם באמצעות יוזמה דרך הלב, תרומה אדירה בנושא של בנייה והטמעה וגם הפעלה של סוקרי איכות, שהוא אני קורא לזה איזשהו מהלך של פיתוח, לא של בקרה אלא של פיתוח. הם יספרו קצת על ההיסטוריה של השירות עצמו. יש אנשים פה שהם היו חלק מההיסטוריה הזאת, אבל היה מאוד חשוב שתהליך קבלת ההחלטות גם ברמה של השירות וגם ברמה של המערכת גם יתבסס סביב איסוף של נתונים שמתקבלים באופן שיטתי ומאפשרים למקבלי ההחלטה ולשירותים כל הזמן לשפר את עצמם. זה אחד הדברים המרכזי והחשוב בשירות של סוקרי איכות, במיוחד שכל התהליך הזה גם נעשה בשילוב של עמיתים, מה שאנחנו היום קוראים עמיתים, אני לא בטוח שקראנו את זה בהתחלה בצורה כזאת, אבל אנשים עם ידע מניסיון מעורבים, וגם על זה אנחנו נשמע היום, ואנחנו חושבים שכמובן העשייה הזאת צריכה להמשיך, והיא חשובה לא רק לאנשים בתוך המשרד או בקבלי ההחלטות, או אנשים בשירותים, גם לקבוצות חיצוניות שיכולים לעקוב אחרי נושאים מסוימים שהם מותרים דרך הסקרים, ויש עליהם איזה סוג של פיתוח. אז אני מכיר את הפרויקט מההתחלה, אני מכיר את אסתי ושומאל הרבה שנים, הם בצורה מאוד מקצועית ומאוד מחויבת נכנסו לתחום הזה, ואנחנו רוצים גם כמובן להודות על העשייה שלהם ועל על הנכס שהם משאירים לתחום, ואני מעביר להם את הדיבור, והם יציגו בהתחלה דברים שהם הכינו, ואחר כך אנחנו נפתח לשאלות ולדיון. אז בבקשה. אני אתחיל. מקס, אני יכולה לקחת חצי שנייה? כן, גפן, בטח. כן, אני פשוט, אני נרשמתי בשם עצמי ובאתי כי זה מאוד מאוד מעניין אותי אחרי שדיברתי עם שניכם, אבל אחר כך גם בעצם נושאת על עצמי עוד תפקיד, היה לבילה מאוד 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 חשוב להגיד כמה מילים, אז היא שלחה לי וכתבה לכם במיוחד, אז בואו ניקח דקה רגע להקשיב.
זהו, אז זה ככה, אסתי ושמואל, לקחתם על עצמכם לפתח כאן בארץ. בילה היא מנכ"לית יוזמה דרך הלב, רק שאני אשר את הקו הזה. היא כותבת ככה, לקחתם על עצמכם לפתח כאן בארץ סקר שביעות רצון בקרב צרכני שירותי השיקום, סקר שכבר התבצע במקומות שונים בעולם, הברטתם אותו, התאמתם, פיתחתם, הוספתם והפכתם אותו להצלחה בכל קנה מידה עולמי. שניכם אנשים מומחים, בעלי שם וניסיון, כל אחד בתחומו, הצלחתם להוביל לתוכנית סוקרי איכות ולייצר השפעה מאוד משמעותית על עולם השיקום. בהנהגתך אסתי, הפכת את סוקרי איכות לתוכנית ארצית, המקיפה את כל סוגי השירותים ומאפשרת בפעם הראשונה לצרכני שירותי בריאות הנפש להשפיע על איכות השירותים אותם הם צורכים והם מקבלים. ולסייע גם למסגרות ולמקבלי ההחלטות לשפר ולפתח מענים ושירותים התואמים את צרכי השטח. שמואל, במומחיותך וחוכמתך הרבה, פיתחת, התאמת והבאת את הסקר לפסגות ולהצלחה עולמית. אז מסכמת בתודה לשניכם על תרומתכם הענקית לעולם השיקום, ובשם ארגון יוזמה דרך הלב, מודה לכם על תחושת הגאווה והכבוד שהבאתם לנו. ואולי מילה אישית, אתמול היינו, באמת ישבנו במעגל עם הצוות המופלא של הסוקרים, והנוכחות שלך, אסתי שם, עודנה, וכנראה תישאר עוד הרבה הרבה ועוד זמן קדימה. וגם שמואל, ה-DNA של התוכנית הזאת, הוא שניכם, וזה לא ישתנה אף פעם. תודה. תודה רבה, זה תמיד נעים לשמוע. נכון. אני אעשה שייר סקרין למצגת, אני ארוץ איתה די מהר, כי אני רואה שרובכם מכירים, זה לא שאתם חוץ מאשר אולי, אבל אנחנו בכל זאת. טוב. למה הוסט... חשוב להציג. את לא נתת לי אישור לשייר, כתוב הוסט, disable participant screen sharing. לא, את יכולה בלי זה, כי... לפחות אוקיי? כן. אבל לא עולה לי ישר, אז אני לא יכולה. אני צריכה להעלות את ה... כשאני עושה שר, אני צריכה להעלות את המצגת. איך אני עולה? רגע, חכה. שר נראה לי אצל מלמד. אוקיי, אני אעלה ונראה אם זה בסדר. אתם רואים? לא. אבל זה מה שעשיתי, העליתי את המצגת עכשיו. אתם לא רואים? עכשיו את מוגדרת כ-co-host. אז הייתם צריכים לראות את המצגת כבר. אתם לא רואים אותה? לא, חבר'ה. לא, לא רואים. תורידי אותה. לא רואים. תצאי מהשאסקרים, תעשי שוב. אז אולי, כי מקודם, אם לא היית מוגדרת. מה לעשות? עוד פעם לעשות? כן, תעשי שוב. כן, תעשי שוב. תן לעשות שר עכשיו, כי לא הייתי שר. או, עכשיו. זה. אוקיי. יש? כן. יש. תגדילי את ה... כן. יופי. אוקיי. אז שוב, סוקרי איכות, חברת יוזמה דרך הלב, טיפה היסטוריה. התוכנית פותחה משנת 2005 ביוזמה של המועצה הלאומית לנפגעי נפש בקהילה, וראיתי פתאום את נומי שעלתה עם המטה של השיקום, שבזמנו ישבו מקס ויחיאל. המטרה של התוכנית הייתה באמת בפעם ראשונה לפני 15 שנה, בצורה מובנית עם גורם חיצוני אובייקטיבי, לבדוק את השביעות רצון של מקבלי השירותים, מהאיכות השירותים שמקבלים, כחלק מתהליך השיקום שלהם. היו כמה החלטות חשובות שעשינו אז בזמנו, שהסוקרים יהיו כולם אנשים מתמודדים בעלי ידע מניסיון, שתהיה אנונימיות של המשיבים, של המרואיינים, שהממצאים, שהנתונים של המשובים של המסגרות לא יגיעו למשרד הבריאות ולרכזות, זה אומר שלא נהפוך להיות כלי לבקרה. כל הדברים האלה הוכיחו את עצמם לכל אורך הדרך.
ההשמעה של הקול של נפגעי נפש, לסביות רצון שלהם, זה היה אחד הדברים היותר חשובים שעשינו. אנחנו ככה מרגישים לאורך כל השנים. וכמובן, מתן המשוב האישי למסגרות היה דבר מאוד חשוב. עכשיו, זה לא היה משוב רק למסגרות, זה היה משוב גם למטה השיקום ולרכזות, שלאט לאט התחילו לבקש מאיתנו את הנתונים ברמה של התחומים, לפי האזורים שלהם, שזה גם היה דבר שלאט לאט התפתח. היה צריך המון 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 שותפויות לעשות, שזה כלי המפתח שאנחנו מדברים עליו הרבה. היה שותפות פנימית עם אנשים מתמודדים עם הסוקרים ועם הצוות שלנו שהקמנו. היה צורך בשיתוף יזמים, מנהלי מסגרות, מנהלים מקצועיים, מטה השיקום, שזה משרד הבריאות, ארגוני משפחות, יושבת פה נילי, שהיא מהיום הראשון שותפה שלנו, עמותת לשמה, נציגי מתמודדים, היה הרבה מאוד שותפויות שהיה צריך לרקום אותן, ואני חושבת שבלי השותפויות האלה, זה לא היה קורה. זאת אומרת, זה היה בזמן הנכון, במקום נכון, כל השותפויות האלה רקמו גידים, כדי שבאמת התוכנית הזאת תצליח. אני אספר טיפה מה עשינו, פיתחנו 5 שאלונים בתחומים שונים, אני יכולה להגיד לכם, שמול ידבר טיפה על השאלונים, כמעט, לא עכשיו, אנחנו הוספנו את שאלון של מרכזי משפחות, עם סוקרות שהן בנות משפחה, שאולי שמול יספיק לדבר על זה, שגם זה לטעמי הצלחה אדירה. השאלון כולל כל מיני פריטים של סביות רצון במסגרת ושיקום תעסוקתי ושיקום חברתי ותהליך שיקום אישי, אבל שוב, אני לא מרחיבה על זה בכלל, כי כשאני אסיים את המצגת, שמול ירחיב טיפה יותר על השאלונים וקצת על הממצאים. איך עשינו את זה? העברנו את זה ברעיונות פנים אל פנים, זה רעיון אנונימי, כשהסוקרים שלנו שהוכשרו בהכשרה אצלנו, העבירו את השאלונים, הלכו והעבירו את השאלונים ממש פנים אל פנים אל האנשים. כל השאלונים האלה עברו תהליך בקרת איכות כמובן, כי היו הרבה מאוד שאלות פתוחות שנעשו לסגור, ואנשים היו מאוד מאוד פתוחים, אני יכולה לספר לכם שזו הייתה הצלחה אדירה, רעיונות פנים אל פנים, אני תכף אגיד, אני אספר את זה למה זה כל כך הצליח. הנתונים האלה עברו עיבוד סטטיסטי, והפקנו דוח מסכם עבור כל מסגרת, נקרא דוח משוב, ואת הדוח משוב הזה שלחנו להם ולא הסתפקנו בזה, אלא גם קיימנו עם כל המסגרות מפגשי משוב. מפגשי משוב שבהם ישבנו כולנו כל בעלי העניין, כולל נציגות של מתמודדים, ויחד עם היזמים והמנהלים והצוותים, ויחד חשבנו, עשינו סוג של סיעור מוחות על הנתונים. כשאנחנו מוציאים את האלמנט של הבקרה מכל העניין הזה, ומדברים על מה אנשים אמרו ולמה הם אמרו, ומה צריך לעשות. בסיכומו של דבר, המסגרת הייתה צריכה תוכנית עבודה, שנכתבה ונשלחה אלינו, כמובן גם היא לא עברה. אם יש משהו שפחות עבד במסגרת של השנים האחרונות, זה הנושא של תוכנית עבודה, שפחות שלחו לנו את זה, אבל זה דבר שצריך לחשוב עליו לעתיד באמת מה עושים. אני חושבת שזה יותר עניין של המטה של משרד הבריאות, שהוא צריך לחשוב עד כמה הדברים האלה חשובים, ולדרוש את זה מהמסגרות שמשתתפות. הסקר מתבצע אחת לשנתיים בערך, כשאנחנו מתחילים תחום-תחום, תחום הדיור, תחום התעסוקה, תחום הפנאי בחברה, עוברים תחום-תחום, ומחכים לפחות שנה וחצי עד שנתיים בין סקר לסקר, באמת לאפשר גם למסגרות להפנים ולהטמיע את הנתונים, וגם לפעמים היו אנשים שהיו גם בתעסוקה וגם בדיור, אז באמת לאפשר גם להם, שלא יהיה מצב שאנחנו באים אליהם מיד פעם אחר פעם, ולא נותנים להם גם להם זמן להתרווח. אנחנו עשינו בדרך כלל בין 4,000 ל-5,000 איש בשנה, ראיינו בסביבות ה-200 מסגרות, וזו הייתה עבודה מאוד מאומצת, יש לנו סוקרים בכל הארץ, לפי אזורים, צפון, דרום ומרכז, וכנ"ל גם רכזי משובים. ולאט לאט התוכנית התפתחה שהתחלנו מאזור המרכז, ולאט לאט פיתחנו את השאלונים, וכל פעם התרחבנו, אז שהפכנו להיות תוכנית כלל ארצית, שעובדת כבר הרבה מאוד שנים בכל הארץ. כמובן שלא הצלחנו לראיין את כולם,
ואני מניחה שזה רק עניין של תקציב. ברגע שהתקציב יגדל, יהיה אפשר לראיין את כולם, וזה מה שאני הבנתי שהתוכנית לשנה למכרז הבא, אז באמת נוכל להיות בתפוצה של כל מקבלי השירותים וכל המסגרות שנמצאות היום בשיקום. סוגרים בלעד המניסיון, אם תשאלו אותי אחרי 15 שנה, אי אפשר היה בלעדיהם. אי אפשר. גם הם גרמו לזה שהייתה עצמה למרוענים. הרבה פעמים הם שאלו, מה גם אתם? כאילו, גם הצוותים שאלו, מה גם אתם? כאילו, גם אתם אנשים מתמודדים? ולא האמינו שהם באים לראיין אותם, חשבו שהם אנשי צוות. זה היה ממש רול מודל, ממש מודל לחיקוי, שהם מסוגלים להגיע גם. הרגשנו שאנחנו עובדים המון על הפחתה של הסטיגמה, של כל השותפים לתהליך, שבהתחלת התהליך, שאני שלא באתי מעולם השיקום, אני הייתי עמומה לראות שבעצם, איפה שאני מצאתי את הכי סטיגמה, אני מניחה שאתם אולי חושבים שאתם יודעים, אבל לצערי, איפה שמצאתי את הסטיגמה הכי גדולה, זה אצל הצוותים. וזה היה מאוד מאוד עצוב לגלות את זה, וזה דבר שלאט לאט הלך והשתנה. הסוקרים שהם מתמודדים בעצמם בעלי ידע מניסיון, הראו, עודדו שיח שמעודד פתיחות וכנות, ואחוז ההשתתפות היה הרבה יותר גבוה מכל תוכנית אחרת שהכרנו בזמנו. אנחנו מדברים מ-60% הענות ומעלה, שבמסגרות המוגנות אחוז הענות הרבה יותר גבוה מהמסגרות היותר פחות מוגנות. והייתה הסתכלות שונה, כשהסוקרים מגיעים לתוך המסגרת, הם מסתכלים על עוד דברים, על איך הצוותים מתנהגים, ומה התנאים, ומה היחס של הצוות אליהם, ועלו המון המון דברים מעניינים שהם רשמו לעצמם, שאותם העלינו אחר כך במשוב. ותאמינו לי, זה היה לא פחות חשוב מכל דבר אחר, כולל הדברים שהם אמרו בזמן הרעיון. ההסתכלות של הסוקרים, והראייה שלהם, והם קלטו דברים, למשל צעקות של אנשים, התנהגות לא יפה, התנהגות לא טובים, שזה היה מאוד מאוד חשוב. אני זוכרת בזמנו, רוני דודאי, שנפתה אותנו לכל אורך התוכנית הזאת, לאימא שלנו בעצם, ותמיד אמרה שהסוקרים בשטח, אני ישנה בשטח בלילה. זה בעצם היה המחמאה מאוד גדולה להצלה שלנו. הסוקרים היו והיום, גם שותפים מלאים לכל התהליך, מההחלטה על איזה שאלות שמו לספר לכם, מההחלטה אם השאלה הזאת היא נכונה, ואם צריך לתאם, להתאים אותה, אם צריך להבין, ואם מבינים או לא מבינים, הם היו שותפים לכל החוק, בסדר? וגם אנשים מתמודדים עם ידע המניסיון, שותפים לכל העבודה שלנו, בכל התפקידים שרק אפשר, בתוך התוכנית שלנו. הסקר, כפי שאתם כולכם מבינים, אין לנו ספק שבהתחלה לא חשבנו שהמשוב עצמו גם יהיה מנוף לשינוי, אבל הוא היה מנוף לשינוי בצורה מדהימה. הוא נתן תמונת מצב, הוא הדגיש תחומים חזקים ותחומים שדורשים שיפור, הוא שם זרקור על כל מיני דברים, הוא העלה המון, המון שאלות ותהיות אצל הצוותים, רגע, או שזה דברים שבאמת הם ידעו ושמרו עוד פעם בקולות של המתמודדים, של המקבלי שירותים, או שזה דברים שהיו חדשים להם, ופתאום אמרו, רגע, רגע, בואו נבדוק את זה שוב. זה אפשר המון סיעור מוחות וחשיבה שיטתית שכולם יושבים ביחד. אני זוכרת שבתחילת העבודה היה לנו ויכוח גדול, אנחנו לא הסכמנו לעשות משובים בלי נציגים של מקבלי השירותים, של המתמודדים, והיה ויכוח מאוד גדול, והייתה ועדת היגוי, דרך אגב, ועדת היגוי שעבדה עם כל הנציגים שהזכרתי אותם לאורך כל הזמן של התוכנית, שפעלה מאוד יפה, ועדה הזאת הסכימה שלא מתקיימים משובים ללא נציגים של מקבלי השירותים. אז גם מקבלי השירותים וגם צוותים וגם יזמים, הרבה מאוד יזמים ומנהלים מקצועיים, כולם היו שותפים, וזה היה, אני זוכרת במשובים הראשונים שאני עשיתי אותם, כי זה היה, לפחות בהתחלה אני חושבת שאני עשיתי הכל, אני גם סגרתי את המקום לעשות סקר וגם עשיתי את המשוב, אני זוכרת את העלות הזאת שהנה כולם יושבים ביחד ויכולים לדבר וכל אחד יכול להגיד מה שהוא חושב, גם המתמודדים עצמם. הדיון הממצאים התקיים כל הזמן תוך שבוחנים את השינויים
את השינויים בסקר הקודם. אתם תמיד הצגנו את הנתונים מהסקר הקודם, אחד מול השני, והיה מאוד מעניין לראות גם מה קרה כשעשו שינויים בתוך מסגרת, מה קרה עם הנתונים אחרי שנה וחצי או שנתיים. זה היה מאוד מעניין, והיו המון המון דוגמאות שבהם היה שינוי, למשל תוכנית שיקום אישית שלא הייתה מוכרת להרבה מאוד אנשים לפעמים, לפחות בהתחלת הדרך, לא שלא עשו תוכנית שיקום אישית ואת המוסד לא היה מוכר, וכששמנו תשומת לב לזה, אז פתאום ראינו שאנשים יותר יודעים לקרוא לילד בשם שלו לדוגמה. אז זה היה מאוד מאוד חשוב, וגם זה מסביר שבעצם הסקר הזה היה איזשהו משהו תהליכי, זה לא היה משהו נקודתי, אלא משהו שיכולנו להסתכל עליו, וחברות יכלו להסתכל מסגרות לאורך שנים, כי אנחנו היום בסקר מספר 7 בחלק מהמסגרות, תבינו, יש מסגרות שיכולות ממש להסתכל אחורה ולראות את השינויים שנעשו לאורך השנים אצלם, בעולם של השיקום. אנחנו גם עושים שינויים לפעמים בשאלונים, אבל זה דבר ששמואל. וואו, תקין. היה לנו ברור מישהו שם בטוח. לא יודע, אני לא נשקר. אלי, את יכולה להשתית? נשאר בטוח גומי. תוך שקית, לא גומי. גומי לא נשאר. לא נשקר, כן. אלי, את יכולה להשתית? אנחנו הרגשנו שהסקר גם מניע לשינוי, זה היה לנו בלתי ספק, ללא ספק, גם ברמה של מתמודדים, גם ברמה של הצוות. היה איזשהו רצון פנימי, מוטיבציה אינטרינסית של מקומות, של המסגרות, לעשות שינוי אחרי שהם ראו כל מיני דברים. זה לא היה בהכרח דברים שקשורים לכסף, לתקציב, זה דברים המון שקשורים לדיוק של העבודה שלהם. הייתה עבודה מאוד טובה ושוויונית ושיתופית עם המשרד, עם המטה, עם הסוקרים, לכל אנשי המקצוע, בזמן הסקר ובזמן המשוב. היה המון עידוד להרחיב את השיח ולהציג הרבה מאוד נתונים. זאת אומרת, אם אני מדברת על למידה מההצלחות, הרבה פעמים למדנו מההצלחות של אנשים, של מסגרות, וביקשנו את רשותם וסיפרנו את זה גם במשובים. זאת אומרת, ידענו לספר לאנשים במשובים על הצלחות שהיו בנקודות אחרות. והרבה מאוד מקומות, הרבה מאוד מסגרות בסיכום, סימנו להם מטרות, ודיברו על ערכי התערבות, ובדקו את המידה שהם השיגו את זה בסקר הבא. ומהבחינה הזאת, בשבילנו זה היה הכל. שבאמת למדו מפעם לפעם, עשו שינוי, התעדכנו, היו בקשר איתנו המון, המון פעמים, וראינו באמת שינויים, לא רק ברמה של המטה של השיקום, תכף נדבר על זה, ברמה של המסגרות עצמם. כמובן שלמטה אנחנו עברנו גם את המשובים, אבל ברמה של התחומים, כמובן לא ברמה של זה, וגם שם נעשתה עבודה מאוד רצינית, ויש לנו שקף את זה, ותכף נציג את העבודה שנעשתה עם המטה, במטרה לשנות באמת ברמה של מדיניות. וברמה של השיקום עצמו. שוב, אני אומרת ממש בקצרה, כי אנחנו תכף נפרט, היו המון שינויים שנועדו לשיפור השירות, היו התמאות של התערבויות ותכנים מקדמי החלמה, היה לנו קשר מאוד טוב עם בית ספר לשיקום, יכולנו לראות למשל באחד המחקרים שעשינו, שאנשים שקיבלו תכנים בבית ספר לשיקום, כל מיני סדנאות ודברים שקשורים לשיקום, ראינו שיש הבדל מתהליך השיקום האישי שלהם מאנשים שלא. ראינו למשל שאנשים שהיו בקהילה תומכת, היו אנשים שהשיקום האישי שלהם היה יותר טוב מאנשים שהיו בהוסטלים. גם בתוך הקהילה התומכת ראינו שאלה שהיו כמובן בדירות, היו ברמה הרבה יותר גבוהה מבחינת ההישגים שלהם בשיקום, מול האנשים בבית המרכזי, הרבה מאוד דברים. גם המושג של תוכנית שיקום אישית זה דבר שהמון המון עבדו עליו, וגם שמו לב אליו יותר בבית ספר לשיקום, אחרי שהבינו שבעצם הרבה מאוד אנשים לא מבינים, לא יודעים, קוראים לזה בשם אחר, ובעצם לא יודעים על מה אנחנו מדברים. שוב, אני מסכמת את התרומה שלנו, אבל אנחנו בטח נדבר על זה בהמשך, העצמה של הסוקרים והעצמה של המתמודדים, הפחתה של סטיגמה, הרבה מאוד תהליכי למידה ושיפור שראינו אותם לאורך השנים. אתם יודעים, היה סוקרים וצחנים נותני שירות התחיל ממש לפני 15 שנה בהתחלה, היה קורס ראשון.
ואני אומרת לכם, ראיית מסתכלות של 15 שנה, היום זה אמיתי מומחים, והיום זה השמות של בעלי ידע מסיון, היום זה משהו אחר לגמרי, נהדר. תזכרו שלפני 15 שנה היינו פיונירים, זה לא היה, לא היה את השימוש הזה ואת השיתוף הגדול הזה שיש עכשיו. נתנו המון מידע לקובעי מדיניות בשאלות שקשורות להשגת יעדים, לשיפור איכות השירות, ותכף ניתן לזה דוגמה. ושוב, כל הזמן אנחנו אומרים שהמודל זה מודל שניתן לפתח אותו ולאמץ אותו עבור כל מיני אוכלוסיות של אנשים ומוגבלויות. אני, זו הזדמנות להודות באמת לכל האנשים שעושים במלאכה, לכל הצוות המדהים שלי, לכל האנשים במטה, שבאמת במיוחד לרונית דודאי, שלא נתנה לזה, לא נתנה לזה אף לשנייה ליפול, למרות שאם אתם זוכרים, היה לנו גם איזושהי מלחמה עם מדדי תוצאה, שרצו לקחת אותנו תחתם, ואנחנו לא הסכמנו בכלל. אני תמיד אמרתי שכל השנים האלה, הוודאות היחידה שהייתה לי, זה שאני עובדת באי ודאות. אז ככה זה היה, באמת, זה לא היה פשוט, והיום אני חושבת שאחרי כל כך הרבה שנים, זה באמת איזשהו כלי עבודה מעולה, שיש איזה סטטוס קבוע לגבי הכלי הזה, ואני רק רוצה ואשמח מאוד, שזה, אני רוצה בשלוש מילים לספר לכם שבזמן הקורונה באמת התעשתנו, כי זה היה תקופה מאוד מאוד קשה, שלא יכולנו לעבוד כרגיל, ובנינו שאלונים קצרים של קורונה, ועשינו סקרים טלפונים לאנשים, גם למתמודדים וגם לבני המשפחה, על שביעות רצון שלהם ממה שקורה בזמן הקורונה, וגם היו המון לפקות לקחים של המסגרות ושל משרד הבריאות, וגם עשינו פעם ראשונה, משהו בעצם עוד לא פרסמנו, אבל אני מניחה שזה יתפרסם בזמן הקרוב, עשינו סקר צוותים, שזה החלפנו את אוכלוסיית היעד, במקום סקר למתמודדים, עשינו סקר לצוותים שעובדים במסגרות השיקום, וגם בהסכמתה של רונית מירקין ורונית דודאי שדחפו לזה, והממצאים שם מאוד מעניינים, אני לא אגיד אותם עכשיו, לא נדבר על זה, אנחנו שבוע הבא או עוד שבועיים עושים, משוב לכל מטה השיקום על הנושא, יש המון מון דברים שצריך ללמוד ברמה של המטה. עשינו כבר סקרים, עשינו כבר את המשובים ברמה של החברות, והנושא של שחיקה עלה שם, הרבה מאוד דברים שצריך להתעסק איתם. אז זהו, אני מסיימת את זה ככה, את הסקר, את המצגת שלי, מעבירה את הרשות לשמואל, וכמובן יהיו עוד הרבה שאלות ותשובות, ובטח יש עוד הרבה מאוד דברים שאני שכחתי להגיד, אבל אנחנו נגיד את זה בהמשך. שמואל, זה עובר אליך. כן, ותצאים לי ה... אני יצאתי, לא? אני סגרתי את לי. את צריכה לעשות סטופ ב... לעשות אוקיי? אני חשבתי שסגרתי. כתוב כאן, host disabled. screen sharing כזה, אני אעשה אוקיי. אסתי, את צריכה לצאת מהשיתוף מסך, תפסיקי את השיתוף מסך. אני לא חוזרת לזה בכלל. אסתי, אני חושבת שלמעלה, בשורה למעלה. הסטופ שיר, אוקיי. כן, בדיוק. הנה. בוא נראה, אני מצליח לעלות. צריך להעביר את האוסט לשמואל. זה לא... הוא לא עושה לי שר סקרין. אז צריך לפתוח, גם לי זה לא היה קודם, יערה. אז אסתי, את האוסט עכשיו, אז פשוט תעבירי את זה לשמואל, בונה אם גם אני יכולה. יש לי כאן הודעה. את לוחצת יחיצה ימנית על התמונה שלו. בפרטיסיפנט, מה אני עושה? בפרטיסיפנט, למטה. בפרטיסיפנט, מה אני עושה? כן, ואז יש לך את כל השמות, ואת מסמנת את שמואל בתור הוסט. אצלי יש הודעה, host disabled participants cares, יש איזו הודעה ש... עשיתי אותך, למה זה, רבקה? אני לא מצליח, יש לי כאן הודעה. הנה אתה, עשיתי אותך host, allow, make host, yes. הנה, עשיתי אותך עכשיו, בסדר? בוא נראה, כן, בסדר גמור. רואים? כן. כן, רואים טוב מאוד. טוב,
אוקיי, אז שלום לכם. כמובן שהמסור וכל מה שמפיקים בתוכנית תלוי איזה שאלות שואלים. ומה שאנחנו היינו צריכים לעשות זה לקבל את המנדט שקיבלנו לפני 15 שנה, שבו אמרו לנו, תבנו סקר שבודק שביעות רצון של צרכני סל שיקום, כדי לראות, לתת פידבק למערכת. בזמנו אני כבר אמרתי את זה, שאני מאוד שמח שבעצם משרד הבריאות או השיקום, את כל הצוות, הסכימו לסקר כזה, כי זה סקר די נועז, שבו שואלים ישירות את צרכני השיקום מה הם חושבים, וכמובן שמה שעולה עולה, ואת הפידבק הזה מעבירים הלאה. אז מה שאנחנו עשינו, בעצם לקחת את המנדט הזה ולהפוך את זה לתחומי תוכן. איזה שאלות שואלים בסקר? אז הנה דוגמה, אז הדבר הראשון שאנחנו רוצים שיהיה בסקר הזה, את תחומי התוכן הבאים, שביעות רצון מהמסגרת. אני למשל אתן דוגמה של, רק שנייה אחת, שביעות רצון מהמסגרת, אני אתן דוגמה ממפעל מוגן, אז אנחנו שואלים האם אתה מרוצה מהאיש המקצוע השיקומי במקום עבודה, אתה מרוצה מסידור העבודה, מהתנאים, באיזה אתה מרגיש, מידה שאתה מרגיש שעוזרים לך לפתור בעיות שמתמודדות בעבודה, וזה שביעות רצון מהמסגרת. אחר כך אנחנו שאלנו שאלות על תהליך השיקום, והנה דוגמה של שאלות מהשיקום התעסוקתי, האם אתה מרוצה או את מרוצה ממה שאתה עושה במפעל המוגן, במועדון התעסוקתי, האם אתה מרוצה מהידע ומהניסיון שאתה רוכש, האם אתה מרגיש שאתה משתמש בידע שלך בעבודה נוכחית, שאתה עושה עבודה חשובה וכו', זה מהמסגרת מתהליך השיקום. אחר כך שאלנו שאלות על השתלבות בחברה ובקהילה, למשל, האם בפעילות במסגרת התעסוקתית עזרה לך לשפר את היחסים החברתיים שלך, האם אתה מרוצה מבחינה חברתית במפעל המוגן או במדון התעסוקתי, באיזה מודע אתה מרוצה מהחיים החברתיים שלך, והאם יש לך חברים בעבודה שתומכים בך, אז זה כל מיני שאלות מהחיים החברתיים במסגרת עצמה. והדבר האחרון זה שביעות רצון מתהליך השיקום האישי, שזה בעצם תחושת של החלמה, ובאיזה שאלנו שאלות, האם אתה מרגיש תקווה לעתיד, אתה מרוצה מעצמך, האם אתה מרגיש שהפכת להיות אדם עצמאי וכדומה. אז בכל תחום ותחום בנינו שאלונים ספציפיים לאותו תחום, גם לדיור וגם לתעסוקה וכו'. אחר כך, מה שרצינו שלשאלונים תהיה מיימנות, ופה ברור של השאלון, אם אין, הוא לא מיימן, אז גם אין לו תוקף, ולנו כל השנים, כל ה-15 שנה האלה, היה לנו קונפליקט בין ייצוג התחום לבין אורך השאלון. כמובן שמבחינת ייצוג של התחום, שביעות רצון מהתהליך השיקום למשל, אז היו צריכים לשאול הרבה שאלות, אבל ככל שהשאלון יותר ארוך, הסיכוי שיענו אליו יותר הוא יותר קטן, ולכן היינו צריכים תמיד את האיזון הזה. בכל אופן, כל התת סולמות של כל השאלונים שהשתמשנו בהם, הם בעלי מהימנות פנימית. ולא העברנו שאלון שהוא לא מיימן. הדבר הבא שנרצים משאלון, זה שיהיה הבנת השאלות על ידי המתמודדים עצמם. פה
אני רוצה להעלות נקודה חשובה, וזה מוקלט, אז אני שמח שזה מוקלט. הגישה שאנחנו נקטנו בה לאורך כל הסקרים, זה שאנחנו בונים שאלון שיהיו מובן למתמודדים עצמם. וזה, אני אומר, בניגוד לשאלונים סטנדרטיים. הספרות מלאה בשאלונים סטנדרטיים. שאלון מהחיים החברתיים, שאלוני החלמה, וכולי וכולי. אני, מתוך הניסיון, מתוך הפיילוטים שעשינו בהתחלה, ומתוך המשובים שקיבלנו אחר כך, ראינו שיש הרבה פעמים קושי בשימוש שאלון מהספרות, שאלון סטנדרטי מה שנקרא. ולכן אנחנו בנינו שאלונים שמותאמים לאוכלוסיית היעד, למידת ההבנה שלהם. וחלק מהדברים היינו צריכים לפשט, היינו צריכים להנגיש את זה, ואז אז המיימנות עלתה. אנחנו לצורך בניית שאלון או פידבק, אנחנו קיבלנו פעמיים משוב, אנחנו גם נעזרנו רבות בסוקרים עצמם, והמבחן הראשון זה אם הסוקרים עצמם מבינים את השאלות, לא רק שהם צריכים לשאול אותם, אלא הם צריכים לומר האם לדעתם, איך הם מרגישים, השאלה תהיה מובנת, וניסחנו את השאלות מחדש, אם זה לא היה מובן לסוקרים, ואחר כך עשינו גם פיילוט באוכלוסיית היעד. ולכן אנחנו עכשיו יודעים שאנחנו משמשים בשאלונים שמובנים לאוכלוסיית היעד. חשוב עכשיו שהנושאים יהיו רלוונטיים למאפייני תוכנית השיקום במסגרות השונות. ההבדל המרכזי בין תוכנית סוקרי איכות לבין מדדי תוצאה, שפה בסוקרי איכות הדגש הוא משוב למסגרת. וכמובן אנחנו לא, ולכן השאלון, זה לא סקר אקדמי, אמנם אני בא מהאקדמיה, אבל הסקר הזה הוא מאוד יישומי, וצריך שינדגום את תחומי התוכן שרלוונטי לכל מסגרת ולמסגרת. ולשמחתנו הרבה, הפידבק שקיבלנו מהמסגרות השונות, ממנהלי המסגרות ובמשובים השונים, זה שהשאלות שאנחנו שואלים רלוונטי למסגרות השונות. ואחר כך אנחנו מדברים על עדכון השאלונים על פי דגשים חדשים, תכנים חדשים ושינויים באופי השירות השיקומי שניתן במסגרות השונות. ולפני שנתיים אפילו עשינו מחדש סיעור מוחות והזמנו את כל בעלי העניין, מנהלי מסגרות, אנשים מהמטה, נומי הייתה, מקס היה ועוד אנשים, אני מודה לכל מי שהיה, ואנחנו הכנו שאלונים חדשים, מעודכנים, בהתאם לשינויים שחלו עם הזמן, והנה אני אתן לכם דוגמה לפריטים בשאלון דיור מודגן עדכני. אז אנחנו שואלים, האם קיבלת הסבר בכניסה לשירות על התהליך השיקומי שאתה עומד לעבור? זה היה דבר, דבר שהוכנס, וזה דבר שמאוד מאוד חשוב. שאדם ידע על, הוא יהיה שותף, הוא יבין מה הולך לקרות איתו. ומה תורם לך השירות שאתה מקבל בדיור המוגן? ששאלנו שאלות כאלה, ומה זה תורם לך? למדנו המון. אז אנשים בדיור המוגן אומרים דברים כמו עצמאות, אחריות, הפחתה של תלות במשפחה, הרגשה של שייכות, יציבות, תחושת ביטחון, קיום חברה, השתלבות בקהילה. זאת אומרת, אנחנו רואים מה, במה זה תורם הדיור, ומשנים בהתאם אם יש צורך בכך. אנחנו שואלים בשאלה נוספת, האם אתה מרוצה מתנאי המגורים שלך, המיקום, הנוחות, תנאים הפיזיים, שכנים, צפיפות. שאלה הבאה, האם אתה שותף להחלטות שנעשות בתהליך השיקום שלך? זה דבר מאוד מרכזי. שביעות הרצון מהשיקום הייתה פונקציה גדולה, הייתה לא ישירה, הייתה מושפעת במידה רבה
באיזה מידה האדם מרגיש שהוא שותף לקבלת החלטות שנעשות במסגרת, ושותף לתהליך, שותף להחלטות לגבי תהליך השיקום. שאלה חדשה לחלוטין, זה האם אתה מתמצא בעולם הדיגיטלי, הפעלת מחשב, שימוש בטלפונים חכמים, תוכנות, אפליקציות, האם הצוות עוזר לך להתמצא בעולם הדיגיטלי, באיזה מידה אתה מרוצה מחייך החברתיים, וגם שאלה על השתלבות בקהילה, אני מרגיש חלק מהקהילה סביב מקום מגוריי, אני מרגיש שייך לכאן, אני מרגיש תחושת שליטה בחיי, זו שאלה שכבר קשורה להחלמה ולשיקום אישי. אוקיי, עכשיו, כמו שאסתי אמרה, המשובים הם חלק עיקרי של כל התוכנית. בעצם הפוקוס של התוכנית זה המשוב, וכמו ששמחנו לראות, זה שאנשים עשו שינויים בעקבות המשובים האלה, מבלי שאף אחד כפה עליהם, משום שזה היה, המשוב הוא אנונימי, היה אנונימי, נשאר אנונימי, ואם במשוב, במסגרת הספציפית, עשו שינוי, זה כתוצאה שהם עצמם רוצים לשפר את השירות. ועשינו גם משובים למטה, וגם הייתה לנו ועדת היגוי, שליוותה אותנו כל הזמן, כך שהיה פידבק. אני שמח שנילי אהרונוב נמצאת, ונעמי הדס שהיה בוועדת ההיגוי, ורונית, וורד בלוש, ואני אעשה את סטופ שייר. ולשמחתי הרבה, כתוצאה מהנתונים שנאספו בסקרים, נעשו שינויים בתוכניות ובמדיניות השיקום בעקבות ממצאי הסקרים. אסתי, את תיכנסי, תרגישי חופשי להיכנס. שמואל פה הכניס באמת דברים מרכזיים, יש המון המון דברים, אני יכולה לדבר מהיום עד מחר על השינויים שנכנסו לאורך 15 שנה, אבל אני רק כתבנו את הדברים המרכזיים, למשל הנושא של השיקום החברתי, היו לנו הרבה מאוד שאלות שיכולנו לתת ציון על השיקום החברתי, ומצאנו שהשיקום החברתי היה, הציונים שלו היו הכי נמוכים לאורך כל השנים ולאורך כל המסגרות, לא משנה אם זה היה מועדון חברתי, או איזושהי תוכנית בתחום החברתי, או מקום תעסוקה או דיור. והיה לנו ברור שמשהו שם לא קורה, ואני מדברת על התקופה לפני שוורד שפיר, קיסר, נכנסה להיות רכזת חברתית, תדעו, לא הייתה רכזת במטה בתחום החברתי, זה התחום שלא טופל. עם הנתונים שאנחנו הבאנו לאט לאט, הנושא הזה הלך וגדל, נכנסו תקציבים, התחילו לעשות התערבויות מקדמות נושא הזה, למשל עסקית בבית ספר לשיקום ובעוד מקומות, הרבה מאוד עבודה לממונות חברתיות ותקשורת בין אישית, כי הרבה מאוד היה שיח על זה, על הנושא החברתי, אתם יודעים שהיום הוא די מרכזי, אבל אני חושבת שלנו יש חלק עיקרי באמת בעלת הנושא, בתקציבים, בזה ששמו רכז את זה, בזה שהתחילו להפעיל מדיניות ותוכניות לתחום הזה, שלא היו. אני זוכרת, יושבת במשובים של חונכות, ואני אומרת לאנשים, תראו את התשובות שאנשים ענו בשיקום החברתי, והם אומרים לי, טוב, אז מה עושים? שואלים אותי. אוקיי, זה היה באמת התחלה של פיתוח של תחום, שאני זוכרת שבאחד הכנסים, רונית אמרה שבאמת השקיעו הרבה מאוד כסף בעולם הזה, שהם במרכאות, זאת אומרת, היה עיסוק בתעסוקה, ובדיור, והקטע חברתי, בתקופה הראשונה שאנחנו לפחות היינו בחמש, שש שנים הראשונות, לא עסקו בתחום של החברה, חברתית. לפני שאת ממשיכה, אני רק רוצה לומר, שהיות והיו לנו ממצאים של הסקר, לפני הכנסת תוכניות של הקניית מיומנויות, ואחרי, יכולנו לבדוק באופן ממוקד, האם הכנסת התערבויות להקניית מיומנויות חברתיות, משפרת את התחום החברתי קהילתי,
ומצאנו שיפור משמעותי בסבב הבא, באותם מקומות שהכניסו את ההתערבויות האלה. אז יכלנו ממש לתעד מתוך הממצאים של הסקר, מה מרגישים המתמודדים, את השינוי שחל אצל המתמודדים. דוגמה נוספת, זה אחד השאלות שעד היום נשאלת, זה אם יש לך תוכנית שיקום אישית, ואני זוכרת נתונים שהמסגרות לא אהבו, ובמיוחד המטה של השיקום לא אהב. זה לא שלא היו לאנשים תוכניות שיקום אישיות, היו להם, אבל הם לא ידעו לקרוא לזה בשם, ולפעמים הם לא הרגישו שהם עושים, אם פעם בחצי שנה או פעם בשנה מישהו שאל אותם או זה. אז על זה היה המון עבודה. רונית סרבה להוריד את השאלה הזאת וסרבה לשנות אותה, כי היא אמרה שכולם צריכים לדעת שקוראים לזה תוכנית שיקום אישית. והיה המון דיבור על זה, והיה עבודה על זה בבית ספר לשיקום, ואני זוכרת שלאט לאט ראינו מסבב לסבב איך הדברים האלה משתנים ממש. באמת, היה מדהים לראות את זה. כן, אני רק רוצה לומר שכתוצאה מהסקר שעשינו, בדקנו האם אנשים שיש להם תוכנית שיקום אישית, ואנשים שמרגישים שהצוות עוזר להם לקדם את התוכנית השיקום האישית, אנשים, תחושת החלמה שלהם הייתה הרבה יותר טובה, זה מאמר שפרסמנו. זאת אומרת שבעצם צריך לעשות שני דברים. קודם כל, פיתוח שיקום אישית, התוויה של תוכנית שיקום אישית, ועזרה במימוש התוכנית הזאת, ואת זה מקדם תחושת ההחלמה. כן. אנחנו גם מצאנו שלא כל כך היה משנה מה הם כתבו במטרות שלהם לתוכנית השיקום הזאת, וראינו שגם מטרה שהיא לשמר את הקיים, זאת אומרת, ממש נכנסנו לרצולוציה, שהמסגרות הבינו, ואני זוכרת המון דיבור על זה במשורים, שגם שמירה על מצב קיים זה מטרה, אוקיי? לשנה הקרובה. דיברנו המון על הדברים האלה, ובאמת היה ירידה לממש רזולוציה שאפשרה אחר כך למסגרות להתוות תוכנית עבודה ולעבוד. זה לא היה משהו כללי כזה וגדול. נושא נוסף זה היה תאום טיפול. לא היה תאום טיפול בזמן שלנו, ואנחנו, שמואל, אתה רוצה להגיד מילה? כי אנחנו כן. נמצאנו... כשהתחלנו את התהליך, אז האנשים אמרו שבעצם הם קופצים ממטפל למטפל, אין אחידות, אין תיאום, ומרגישים שבעצם אין שום איזה גוף שמכוון ומדריך אותם בכיוון מסוים, ואנחנו העלינו את זה למטה. הנושא של קייס מנג'ר, שניהול מקרה ותיאום טיפול, ובאמת במטה הם לקחו את זה מאוד ברצינות, כי בהתחלה זה היה בלגן. זה נושא שמקס בעמותת הס וכל זה נושא שהתפתח מאוד מאוד על ידי מקס, ואז אחר כך התפתח לתאום טיפול שיש היום אצל דיאלוג. דבר נוסף זה באמת הנושא של צורך לגבש מטרות אישיות, שיהיו לכולם מטרות אישיות ותוכניות לעתיד. מצאנו אחוזים לא נמוכים של אנשים שאמרו שאין להם מטרות ותוכניות לעתיד, וזה היה די מזעזע, זאת אומרת, גם את הצוותים וגם את אותנו, זה זעזע שאחוז לא קטן של אנשים אמרו שאין להם, כאילו אין להם תקווה, ולקחו את זה המון לתשומת ליבם, היה צריך לדבר על זה ולעבוד על זה עם אנשים, וגם לשמור על הקיים, כמו שאמרתי. וגם הנושא של השותפות, זה דבר מושג שאנחנו נכנסנו אותו בשנים האחרונות, כמה השותפות בתהליך השיקום היא חשובה. כמה חשוב שהמתמודדים יהיו שותפים להחלטות ולמה שהם עושים. לא תמיד, כששאלנו אותם מה תורם להם הדיור, לא תמיד שמענו את השותפות הזאת, שמענו יותר שהצוות אמר ואנחנו עשינו. אז דיברנו המון על מה זה שותפות, הראינו דוגמאות של מה זה שותפות, הראינו דוגמאות של מה זה שמתמודדים לוקחים בתוך המסגרות את האחריות על כל מיני נושאים, והופכים להיות מרגישים שותפים ולא רק אומרים שהם שותפים. בעצם היו המון המון נושאים, וזה רק חלק קטן באמת מדברים שלאורך השנים קרו והשתנו
ומסבב לבסבב ראינו את השינויים שהיו בעולם השיקום. שאנחנו... אפשר להוסיף משהו? בטח. אני לא יודעת אם דיברתם על זה, על הממצא המאוד מעניין, על ההבדל בין מתאמים למדריכים. נכון. שהמקבלי שירותים הרגישו קשר עם מתאמי טיפול שתומכים במטרות האישיות שלהם, אז היה תוצאה של החלמה גבוהה, אבל דווקא עם מדריכים לא היה את החיבור הסטטיסטי הזה, וזה העלה את הצורך לחשוב על העבודה של מדריכים והחיבור של עבודת המדריכים, מצד אחד יומיומית וסיזיפית, אבל מצד שני כל כך הרבה יותר צפופה עם מקבלי השירותים, איך להתייחס לנושאים של מטרות והחלמה שמה, כדי שיהיה יותר תחושה כזאת בקשר המקבלים. לא יודעת מה עשיתם עם זה, אם לקחתם את זה הלאה, אבל אני מסכימה איתכם שיש משהו במעבר ידע הזה שאפשר לכם. סליחה? כן, את צודקת בהחלט, זה נושא טוב שהעלית את זה, גאיה. ובאמת, אני חושבת שהתשומת לב למדריכים, אפילו לא מתוכל להגיד, עלתה מאוד לנושא של העבודה בקורסים שלהם בתוך בית ספר לשיקום. ולחזק אותם ולהסביר שהם לא רק כועסים וצועקים ואומרים תעשה ככה, תעשה ככה, אלא באמת כמה הם חשובים בבנייה של התוכנית שיקום. אני זוכרת שבזמנו הייתי שואלת מדריכים על התוכנית שיקום של המתמודדים, והם לא ידעו עליהם, היה צריך לעשות את החיבור הזה. לא רק מתאמת טיפול צריכה לעבוד על תוכנית השיקום, גם המדריך צריך להיות מודע ולעבוד יחד עם המתאם טיפול ויחד עם המתמודד על זה. זה דברים שבזמנו היו פחות ולאט לאט הלכו והשתנו והשתפרו. נכון. אוקיי. אז יש לך עוד המון דברים. מה שאני רוצה עוד מעט לעבור, לתת דוגמה של סקר שנעשה במרכז משפחות, ואם יישאר זמן נראה, אז גם לגבי תוכנית עמיתים, לתת לכם דוגמה של מה עולה מהסקר הזה, ואחר כך איזה המלצות אנחנו נותנים, וגם הכנתי עוד דברים, אני לא רואה שהזמן יאפשר, לגבי מה שעשינו בתקופת הקורונה, אבל אולי מה שחשוב כן להגיד עוד דבר אחד, אסתי, שהעובדה שיש הענות גבוהה מסבב לסבב, ושאחוז הענות נשאר גבוה, זה דבר מאוד מאוד חשוב, כי זה עוזר לנו למדוד את השינויים שחלו מסבל וסבב. נכון. אני רק רוצה להגיד קוריוז, שבמעבר, שהחלק שבעצם עוזר לנו לקבלת אחוז הענות מאוד גבוה, זה שמירת האנונימיות. זה מאוד מאוד חשוב. ורק כאשר אנשים ומנהלי המסגרות עצמם והמתמודדים עצמם בטוחים שהמידע שהם מעבירים לא עובר הלאה, ושמרנו על זה בקפדנות כל השנים, אז יש את השיתוף הפעולה הזה. אני רוצה לציין איזה קוריוז, בסבב הראשון קיבלנו תוצאות הרבה יותר טובות מאשר בסבב השני, ואמרנו לעצמנו, וואו, מה קרה? אז מסתבר שבסבב הראשון הייתה רצייה חברתית מאוד מאוד גבוהה. היות והסבב, הרעיונות מתקיימות במסגרות עצמם, בהתחלה אנשים לא ידעו, לא האמינו או לא בטחו בנו שזה לא יעבור הלאה. החשדנות עברה, אז בסבב הראשון הציגו תמונה טובה, טובה מדי, בגלל רצייה חברתית. בסבב השני הייתה ירידה, כי התחלנו לקבל תשובות אמיתיות, והתשובות הטובות מאוד בסבב הראשון זה היה פייק ניוז למעשה, ובסבב השני זה היה תוצאות אמיתיות, ולאט לאט מסבב לסבב ראינו שיפורים, וגם יכולנו לראות במסגרות שעשו שינויים, שחל שיפור יותר גדול, במסגרות שעשו פחות שינוי, היה פחות שיפור, והייתה פונקציה של שינויים במסגרות, והדיווח של המתמודדים עצמם. אני רוצה להציע משהו לרגע, בגלל שהזמן שלנו, אני מבינה, מוגבל. כן. אני חושבת שיושבים איתנו גם קצת סוקרים, אם אני לא טועה, נכון, אסתי? אני רואה את זאב.
אז אולי בכמה דקות נשמע גם את החוויה של זאב בתוך התהליך הזה. אני חושבת שהסוקרים הם חלק מאוד מרכזי בתוך הלמידה הזאת. אנחנו נשאיר זמן בסוף, ואז כולם יוכלו... כמה זמן אתם צריכים עוד, סטיב? אני רוצה עוד כמה, 10 דקות, 5-10 דקות, לצאת דוגמה של מרכזי משפחות. יש לי כאן דוגמאות עוד, אבל לפחות את מרכז המשפחות כדוגמה. מרכז המשפחות זה סקר שהתחלנו לפני 3 שנים. ורד בלוש פנתה אליי ואמרה שתוכנית ממדדי תוצאה לא הצליחה לעשות סקר למרכזי המשפחות, להורים. ואנחנו עשינו חושבים מאוד רציני, וגם בנינו שאלון שהוא מותאם יחד עם נומי ודינה ושמואל, שהוא מותאם לבני משפחה, גם עשינו פיילוט עליו, וגם החלטנו שהסוקרים והסוקרות יהיו בעצמם הורים או בני משפחה, בנות משפחה. אני רואה שזה ברח לי, יעלה לך, תחפש את זה. לא, אני לא רואה את זה אצלי במסך. יערה, את מסוגלת להעלות את הסקר משפחות? לעשות שיר? מה שאני יכולה לספר, שזאת הייתה... יש לנו פה את סילביה. יערה איתנו? כן, זה הסקר, מצגת של הסקר משפחות קורונה? לא. לא, טרום קורונה. כתוב סקר משפחות... טרום קורונה, כן, אז אני צריכה... תעלי את זה בבקשה. אני רק אומר כמה... זאת אומרת, אתה צריך להעביר את ההוסט אליה. כן, אתה צריך להעביר את ההוסט אליי. איך עושים את זה? נכנסים ל... אפשר אפילו התמונה שלה ללחוץ ו-make host, לחיצה ימנית על התמונה של יערה. איפה יערה, יערה? אתה רואה את התכונות של כולם בגלריו? לחיצה ימנית? לחיצה ימנית. על התמונה שלה ו-make host. יש שם make host? make host או co-host? make host. make host, עדיף make host. אוקיי. do you want to change? כן. זהו. אני רק אשלים ואומר שיושבת פה סילביה שנהנתה לשיגונות שלנו מההתחלה, ועל אנוש ועל המרכזים שלהם עשינו את הניסיון, את זוכרת, על חיפה ועל כרמיאל, והשתמשנו בבנות המשפחה כדי להעביר את השאלונים, והיה לנו המון למידה, המון הפקת לקחים, נכון סילביה? לא השתמשנו, נהננו מהתובנות, זה היה תהליך מרתק, באמת, מאוד מאוד מעניין. פתחתם את עצמכם, לא הרגשתם שזה בקרה ורציתם לשתף פעולה, ועשינו באמת פיילוט ובדקנו, וזה היה ממש, שינינו המון דברים, גם נומי בטח זוכרת, עשינו המון שינויים אחרי, ויצאנו עם שאלון מדהים. אני בהסתברות הזאת... אני אגיד, לפני תקופה קצרה, עשינו ניתוח של קרוב ל-1,800 משתתפים בני משפחה מ... את זה מה שאני רוצה להציג. אז דבר, אתה בבקשה. אוקיי, את יכולה להגדיל את הראשון? להגדיל? יופי. אני רוצה להודות לכל מי לסילביה וכל מי ששיתף פעולה, ולפרופסור נובי הדס לידור על העזרה הגדולה בבניית השאלון. מה שהיה חשוב לנו להדגיש לבני המשפחה, שזה לא סקר אקדמי, שהשאלות שאנחנו הולכים לשאול זה שאלות שזה יעזור לשפר את תהליך השיקום במרכז המשפחות. וזה היה למעשה הסקר המקיף הראשון, והמטרה של הסקר הזה הייתה לבדוק את מידת שביעות הרצון של בני בנות משפחה מהיבטים שונים של השירות, והמידה שבה הוא עוזר להם בתחומים משמעותיים בחיים. זה משתנה התוצאה העיקרי בסקר, האם זה עזר להם בתחומים האלה, ותודה לנומי שניסחנו, עזרה לנסח את השאלות האלה. רואינו 1,600... זה היה תענוג לעבוד איתך. תודה. היה תענוג לעבוד איתך. גם דינה הייתה שותפה. כן.
אנחנו עשינו קבוצות מיקוד, אני לא מתאר את כל התהליך, כי זה די ארוך, אבל עשינו קבוצות מיקוד בשני מרכזי משפחות, כדי לשמור. סיפרתי, סיפרתי שמור, סיפרתי. אוקיי, בסדר. אז, טוב, תעברי הלאה. יערה? אוקיי. אז משתנה התוצאה בסקר זה הדירוג המידה שבה השירות עזר בקידום היבטים משמעותיים בחיים של בני המשפחה, וכאן היו שני היבטים חשובים, תחושת שיפור בתחום האישי, כמו התמודדות טובה יותר עם החלטו הנפשית של בן המשפחה, ושיפור של התפקוד המשפחתי, כמו שיפור התקשורת עם בני המשפחה וכדומה. עוד דברים, הפחתת תחושת בושה והפחתת סטיגמה, שאלו הרבה מאוד שאלות. אחר כך זה היה משתנה תוצאה אחד, משתנה תוצאה שני זה סבירות הרצון מהפעילויות השונות, השירותים שניתנים על ידי המרכז, יש המון ובמיוחד מפגשי הייעוץ, השיחות הפרטניות והמפגשים הקבוצתיים, אתם תראו עוד מעט כמה, איזה משקל יש למפגשי הייעוץ האלה בקביעת משתנה התוצאה. במרכזים, למי שלא מכיר, יש עוד הרבה דברים אחרים, קבוצות לעזרה עצמית, ימי עיון, ביקורי בית, פגישות עם בן משפחה מומחה וכולי וכולי, אבל הממצא המרכזי זה שהשיחות הפרטניות בשילוב עם מפגשים הקבוצתיים עשה את הטריק וזה מה שגרם לתחושת שיפור רבה. אנחנו שאלנו האם קיימים היבטים חיוביים בכל התנסות שבן המשפחה עובר, זו שאלה טריקית שמי שקצת עוסק בטיפול יודע ש... בהתחלה קשה מאוד לראות היבטים חברתיים בתוך תחום כזה קשה, אבל עצם העובדה שמבקשים מהאנשים לדבר על היבטים חיוביים, בעצם נותן להם תובנה ואינסייט לגבי דברים חיוביים שקרו אצלהם. וברגע שהם רואים היבטים חיוביים שקרו במקביל לכל ה... נטל והקושי של הליווי, זה נותן פרספקטיבה, נכון? יש נטל וקושי, אבל גם קיימים היבטים חיוביים בכל התהליך. והשאלה האחרונה זה, האם חל שינוי לטובה במצבו של בן המשפחה מתמודד במשך הזמן שהוא מקבל שירות מהמרכז. כמובן צריך להדגיש שזה לא המנדט של המרכז, לטפל בבן המשפחה המוקד, עם המתבודד עצמו, אבל אנחנו רוצים לדעת האם גם תהיה השלכה והקרנה לבין המשפחה מתמודד והתוצאה חיובית. תעברי לשקף הבא, יערה. אוקיי, אז באמת הסקר הדגים בצורה מאוד טובה את החשיבות ואת ההצלחה של מרכזי המשפחות. מה שעזר מאוד מאוד בקידום השיקום האישי והשיקום המשפחתי זה השיחות הפרטניות והמפגשים הקבוצתיים, וכמובן שהיה להם, היו כאלה היבטים שדורשים שיפור, וזה נתנו המלצות לגבי איזה תחומים שיש עדיין לשפר, אבל הרוב אמרו, 90% אמרו, שזה באמת עזר להם גם מבחינת אישית וגם שיפור בתפקוד המשפחתי. אנחנו מצאנו שתחושת השיפור נמצאה קשורה לזמן שהמשתתפים קיבלו שירות מהמרכז, וכמו שאמרתי קודם, תחושת השיפור היא הייתה הכי גבוהה אצל מקבלי השירות שקיבלו שירות שהיינו נושא אופי ייעוצי טיפולי, כמו שיחות פרטניות וסדנאות וקבוצות מיוחדות, ואלה שקיבלו רק שירותים אחרים, כמו ימי עיון, מועדון משפחות וכדומה, פחות דיווחו על שיפור אישי ותפקוד משפחתי. הלאה. דבר מאוד חשוב
שנעמי שמה לב אליו, ותודה לנעמי על הדגש הזה. שיפור משמעותי חל גם בקרב אלה שבני משפחתם לא מקבל שירותי שיקום. זאת אומרת, כאן אנחנו רואים את התרומה לאנשים שבעצם לא מקבלים עזרה במקום אחר, ומקבלים את העזרה פה. ואנחנו, לשמחתנו, ראינו את השיפור אצל, באמת אצל המשפחות כאלה, שבן המשפחה מתמודד לא מקבל שירותים בכל מקום אחר. אני רוצה, היות ולא יהיה לנו זמן לדבר על קורונה, אנחנו גם עשינו סקר משפחות בתקופת הקורונה. ומצאנו בתקופת הקורונה, אני רק אוסיף את הממצא הזה כרגע, שבתקופת הקורונה, אם בן המשפחה לא קיבל שירותי שיקום, אז הייתה בעיה מאוד חמורה. שביעות הרצון הייתה הרבה יותר נמוכה, והמצוקה הייתה הרבה יותר גבוהה. אז לפני הקורונה, זה לא כל כך היה חשוב, זה לא היה משקל כל כך חשוב. בתקופת הקורונה זה היה קריטי. בני משפחה שלא קיבלו שירותי שיקום, אז הם היו בדיכאון, בחרדה, ובדקנו אצלם כל מיני משתני תוצאה, ותראו את החשיבות של השירותי שיקום, בייחוד כאשר יש לחצים כאלה כמו בתקופת הקורונה. מצאנו שהשיפור והשיקום האישי והמשפחתי קשור ספציפית לתמיכה ועזרה של צוות המרכז. שאלנו על תמיכה ועזרה של אחרים, של בני משפחה אחרים, של חברים, ומצאנו באופן ממוקד שתמיכה מצוות המרכז היא שעושה את הטריק, וזה גורם לשינוי בשיפור בשיקום האישי. עכשיו, זה לא קשור איפה בן המשפחה המתמודד נמצא, האם הוא גר ב בקהילה או שהוא נמצא בדיור מוגן, וזה השיפור של תחושת השיקום היה גבוה בלי קשר למקום, היה כוללני והייתה הכללה. למעלה מהמחצית דיווחו שבזמן שהם קיבלו או מקבלים שירות במרכז חל לשיפור לטובה במצבו של בן משפחה המתמודד. אני רוצה לתת דוגמה אולי אם אני אראה את זה. כן. אז הם אמרו שהוא הסכים להיות בטיפול, והוא משתף פעולה בטיפול התרופתי, והוא משתלב בשירות שיקומי, וחל שיפור בתפקוד יומיומי, אז חל שיפור לטובה. השיפור בין המשפחה לא היה קשור לשירות שהמשיבים מקבלים, אלא היה מתווך על ידי מידת השיפור האישי והתפקוד המשפחתי. זאת אומרת, אותם משיבים, אותם בני משפחה, שאצלם חל שיפור אישי וחל שיפור בתפקוד המשפחתי, גם זה השליך לשיפור לטובה במצבו של בן המשפחה המתמודד. והדבר האחרון שרציתי להגיד, ש כמעט 60% מהמשתתפים ציינו שכל הציפיות או מרבית הציפיות מהשירות של המרכז התממשו, וככה אתם יכולים לראות באמת איך זה, סקר כזה עוזר לנו לתעד את התרומה של מרכז המשפחות, של הצוות. זהו. אני מצביעה אם יש כבר רשות דיבור. שנייה. אנחנו נקיים דיון עד 3:20, ואז וכל מי שרוצה לדבר שהוא ירים את היד, ואז אני אתן, אז נילי ראשונה, בבקשה נילי. אוקיי, לא מחכים לרשום את הבאים בתור? הם יכולים בצ'אט להירשם, אני עוקב. אני רוצה להגיב בכמה מישורים. קודם כל, אני רוצה להגיב מבחינת ההיכרות שלי
עם אסתי ועם שמואל, שאני הייתי בקשר הדוק בשנים הראשונות, שההתרשמות שלי מרמת המקצוענות והדייקנות של שניהם היא יוצאת מן הכלל. אני חושבת שהשאלונים נבנו בחוכמה, ברגישות, ושופרו כל הזמן לפי הצורך, ובעיניי הייתה פה עבודה נהדרת. איפה שיש לי קושי עם ההשלכות של ה... עם המשמעות של זה בשיקום עצמו, הוא שהרבה מאוד מהדברים שהומלצו בעקבות מה שנראה בתוצאות של הסקר, למעשה לא נראו בפועל שקרו בשיקום. זאת אומרת, ההטמעה של ההמלצות קרתה אולי באופן נקודתי פה ושמה. אם אתם למשל מציינים את החשיבות של מתאם טיפול, שהוא בעיניי אחד מהגורמים הכי חשובים בטיפול של בן אדם, בכל הטיפול ההוליסטי של שיקום וטיפול, מעט מאוד עדיין אנשים בשיקום מקבלים מעט מאוד מתאם טיפול, וגם זה לאורך זמן מאוד מאוד מוגבל, וזה מאוד חשוב שההמלצה כל כך חשובה שבאה בעקבות הממצאים שלכם, בעצם לא יושמה באופן אמיתי בשטח. גם ההתערבויות מבחינת השידועים החברתיים, ההתערבויות היו מדי מאוד ספורדיות. עוד פעם, זה לא, הבעיה היא לא שלכם, הבעיה היא של המימוש של, של הממצאים שלכם בתוך מערכת השיקום. לדעתי חלק קטן מדי התממש בתוך מערכת השיקום, ועל זה אני מאוד מאוד מצרה. דבר אחרון אני רוצה לומר, אבל זה אני אומרת 15 שנה, שאנחנו כמשפחות מאוד ציער אותנו, שאנחנו לא קיבלנו שום מקום להביע את דעתנו, איך אנחנו רואים את השיקום. אני רוצה לציין שבמדדי תוצאה, לקחו גם משתקמים שדיווחו מה שהם מרגישים, וגם את המטפלים, את אנשי השיקום. פה אין שום מדד, עוד איזשהו גורם, נקרא לזה איזה קבוצה אחרת, שנותנת איזשהו פידבק, ורואה אם הכל כל כך קונסיסטנטי, כמו שזה נראה לפי הדיווחים. אני הבנתי שבהרבה מקומות בהחלט היו שיפורים, אבל אני לא יודעת באיזה מידה יכולנו כן להוסיף עוד מימד, עוד מבט, עוד נקודת מבט, על השינויים שחלים בבני המשפחה שלנו, מבחינת התהליך של ההחלמה שלהם. אנחנו, הקול שלנו נסגר מלכתחילה, והסתפקו בעניין של להגיד כמה אנחנו מרוצים ממה שאנחנו מקבלים. עכשיו, אני לא מופתע דרך אגב מהציונים המאוד טובים שקיבלו מרכזי התמיכה במשפחות, כי הם באמת עושים עבודה ממש מעולה, ואנשים מתחזקים ואנשים מתעצמים, וקורים שם הרבה דברים טובים. אבל מאוד מאוד עדיין חסרה לי נקודת המבט הנוספת, לא רק של המתמודדים עצמם על עצמם, את השיקוף של עצמם, אלא שעוד אנשים שרואים אותם מהצד. וזהו. רגע, רגע, תודה נילי. אני רוצה לקחת עוד שאלה או שתיים, ואז אני אתן לאסתי ולשמואל להתייחס. זה יכול להיות שאלה, זה יכול להיות הערה, זה יכול להיות מחשבה. אני ראיתי שקודם יואל רצה להגיד משהו. כן, זה זמן בעצם. כן, אני יכול בקצרה ממש להגיד איך אני חוויתי את השנים הראשונות שבעצם אני הייתי בשיקום, ואיך זה התפתח, ואיך אני ראיתי איך הדברים משתפרים בשירותי השיקום. אז אני אגיד בקצרה, ב-2010, משהו כזה אני כבר הובחנתי והכל, ומאוד מאוד חששתי כן להגיע לשירותי השיקום. החלטתי, הרגשתי סטיגמה עצמית, הרגשתי סטיגמה שבעצם נותן את השירות פסיכיאטרי והכל, חששתי מאוד להגיע לשירותי שיקום, בהוסטל והכל. בשלוש שנים לא הלכתי, רק חונך ובקטנה. וכשהגעתי מאוד הופתעתי, כמה השיח מתחיל ממש להשתנות, מדברים שם על מתאמי טיפול, שיקום. בהתחלה עוד הרגשתי קצת סטיגמה מאנשי צוות והכל, ולאט לאט גם עם השנים, מהר מאוד הסטיגמה גם פחתה, או ממש פחתה,
וראיתי שבאמת הולכים תהליכים, קוראים תהליכים מאוד מאוד מעניינים. אני רואה שגם יש הרבה אנשים שפשוט הופתעו פשוט כמה זה, כמה זה, זה עוזר, כמה זה משקם. יש, אני שמעתי מאנשים שעשיתי גם את הסקר, שהם חשבו שלפני שמגיעים ממש לשירותי השיקום, חשבו שממש זה יהיה כמו, אני אגיד להם, כמו שהם אמרו, כמו בית סוהר. ככה הם חשבו שהם יגיעו ככה, הם חשבו שזהו. גם אני בהתחלה חשבתי, זהו, הדביקו עליי ישות תווית, החיים שלי כבר לא יהיו כמו שאני ארצה. ואין מה לעשות, אני כבר נפלתי בהיררכיה החברתית, וזהו, אין פה משהו, זה הסטיגמה תהיה עליי וזהו, וראיתי, והופתעתי מאוד לראות, שכשהתחלתי בשיקום, כמה הדברים כבר נעים, וכמה הם הולכים למקום שונה לגמרי, מה שאני חשבתי בהתחלה, בהתחלה, ומה שזה, מה שקיבלתי רושם בהתחלה. אז כן, אני רק רוצה להגיד בדבר אחרון. אבל אולי תגיד כמה מילים על החוויה שלך כסוקר, כי לא כולם יודעים כאן שאתה סוקר. אני גם סוקר, אבל מאוד מאוד היה לי חשוב להגיד את החוויה שגם בתור משתכם, בתור שראיתי את זה מהצד, לפני בגלל שהייתי סוקר, איך ראיתי איך הדברים משתנים במערך השיקום. אני אגיד עוד דבר קטן, בקשר למה שאמרתי קודם, אני זה, שגם לי עשו סקר, אני חושב, יוזמת דרך אלף סוקרי חוץ שהגעתי למסגרת שם, והיה מאוד מאוד נחמד, אני לא זוכר בדיוק מי עשה את זה, יכול להיות שראיתי, שפגשתי את זה אחרי זה, אני כבר מזמן, זה לא זוכר, זה פעם אחת עשו לי. אז רציתי גם להגיד את זה. עכשיו, החייבה שלי בתור סוקר, גם אני אגיד במהלך שאני עובד משהו כמעט 3 שנים, ראיתי שהרבה מאוד שינויים הוטמעו במערך בריאות הנפשי. אמנם יש עוד הרבה מאוד דברים שאפשר לשפר כמו זה, אבל כבר הוטמעו שיפורים לפי מה שהדברים נאמרו, גם השאלונים השתנתו ויותר מתאמים גם בשפה, בניסוח והכל, אנשים יותר נהנים להעביר את הסקר ופחות כך אומרים, יאללה, בוא נסיים את זה, יש אנשים שאני רואה את זה הרבה פחות, שאנשים יגידו, בוא נסיים את זה, בוא נסיים את זה, כאילו זה, ולוקחים את זה קצת יותר ברצינות כבר, יש הרבה יותר דברים נאמרים, באופן רציני יותר, באופן ככה, יש מלא אנשים שתורמים ממש, יושבים ואני מקשיב להם, וממש מפרטים הרבה דברים. רצית עוד משהו, שהוא נקודות מסוימות שאני אדבר עליהן, דורית, בתור החווה שהיא בתור סוקר? זהו, בסדר. בוא ניתן אולי כן לשמואל ולאסתי. תודה, יואל. לגבי הדברים שנילי אמרה, כמובן שלגבי הנושא, שני הנושאים הצודקת, הנושא של לזכור גם, לבקש גם מבני המשפחה או מהצוותים לענות, זה גם דבר מאוד מאוד חשוב. אנחנו גם אמרנו את זה תמיד, אבל תמיד נאמר לנו שיש תקציב רק לדבר אחד, וקודם עושים את זה על מקבלי השירותים. אז אני כמובן מצטרפת אלייך לבקשה שיעשו. התחילו במשהו, עשו סקר צביעות רצון של הצוותים בזמן הקורונה, שזה כבר איזושהי התחלה יפה, אנחנו נדבר על זה אולי בפעם אחרת, אבל אני מסכימה איתך, זה מאוד מאוד חשוב לקבל ולשמיע, והמשפחות מאוד חשובות, בתהליך הזה שהמתמודדים עוברים, ואני בטוחה שאם היינו שואלים גם את המשפחות בכל מסגרת, זה היה נותן עוד זווית מאוד מעניינת, וחבל שזה לא קיים, כמובן לא תלוי בנו, וחבל שזה לא קיים. לא, אתה לא נותן, אבל הייתה לזה התנגדות גדולה. נכון, ואנחנו קצרה ידינו מלהושיע, וזה באמת צריך להפנות, וחבל שאף אחד ממתי השיקום לא נמצא פה לשמוע את זה. כמובן. לגבי הנושא, כן, לגבי הנושא של הממצאים, אמנם היו המון ממצאים, הממצאים באמת עלו כל הזמן במטה של השיקום, ולא כולם באמת קרו, הרבה דברים קרו, אבל אני יכולה להגיד לך, הרבה דברים, אבל אני כל הזמן ביקשתי ועדיין מבקשת מילי, אתכם ואת נציגי המשפחות ונציגים של עמותת לשמה, של הנציגים שמתמודדים, תהיו אתם אלה שיעזרו לדחוף, כי כמה שידחפו אנשים מלמטה יותר, את הצורך של מטה השיקום לעשות שינויים ותיקונים בהתאם לממצאים שלנו, ככה זה יקרה. זאת אומרת, לא מספיק אתם לדעתי, לא מספיק אתם ולא מספיק הנציגים של מקבלי השירותים, למרות שכל הזמן אתם משתפים פעולה. לא, אמרתי, מטה השיקום האחראים על להטביע את השינויים לא עשו את העבודה בצורה מסודרת ושיטתית. אתם עשיתם את שלכם. אני שומעת מה שאת אומרת, ואני חושבת שזה לא קרה מספיק, אני חושבת שזה קרה,
ונתתי הרבה דוגמאות, יש לי המון דוגמאות נוספות, אבל אני חושבת כמוך שיכול היה להיות יותר. אוקיי? אני מסכימה, ופה אני קוראת לכם, תקראו את המשובים, תקראו את הממצאים, ותתחילו לדחוף. כנ"ל, אני הייתי רוצה, בחזון שלי, שכל הורה של מתמודד שהולך למסגרת, ישאל, אני רוצה לראות את הממצאים של הסקר, של סוקרי החוט שלכם. זה לא יהיה, זה לא עובד. זה בדיוק העניין. לא. אני רוצה לדעת, אני רוצה להשוות, אני רוצה לשמוע, אני רוצה לדעת. להיות אסרטיביים יותר ולבטא... אסתי, בואי לא נעשה ויכוח עכשיו כאן, אבל אני רוצה להגיד לך, לנו אין גישה למי נמצא באוסטל, זה חומר חסוי. אם האוסטל... זה לא משנה. אנחנו לא יודעים איפה נמצאים האנשים של... זה לא משנה, אבל הורה יודע איפה הבן שלו נמצא. אז הם הולכים כשמזמינים אותם, אבל לא מזמינים אותם, זה מה שהם בוכים. אז הורה שלא מזמינים אותו, הורה שהבן שלו שרוצה להיכנס למסגרת חדשה, מגיע ואומר, ויש היום המון תחרות בין החברות ובין ההוסטלים, אומר, אני רוצה לראות את הסקר של סוקרי איכות. טוב. מה, אוקיי, אבל אנחנו מתווכחות על זה הרבה. הרבה. אבל אתם... כי ההורים מבוהלים, יש הורים מפוחדים, לא מעיזים לשאול. נכון. מפחדים ולא דורשים לדעת כלום. נכון, זה משהו אחר שצריך לעשות הרבה עצמה. זה הרבה עבודה, יש הרבה עבודה. הרבה עבודה בתוך מרכזי המשפחות. אבל באמת, אני מסכימה שצריך לעשות... אבל אסתי, אפשר? אני רוצה להוסיף משהו, אני ככה שמתי יד. אני רוצה להגיד שני דברים. קודם כל, באמת, המון הערכה לך ולשמואל על המקצועיות. היה לי באמת הזכות להיות קשורה לפרויקט הזה ולהשפיע ולראות את השאלונים המרשימים, וזה לא קל, לא קל לנהל מרכזי משפחות ו... באומס הבלתי יתואר, לדרוש מהצוותים גם להיות קשובים ולגייס בני משפחה, ואני חושבת שעשינו כמיטב יכולתנו, ואני מאוד מאוד התרגשתי לשמוע עכשיו את הממצאים. אבל שתי הערות ומחשבות שככה, זה קצת מתחבר למה שנילי אומרת. דבר אחד שאני לא יודעת עד כמה הוא בא לידי ביטוי עבור מתי משרד הבריאות, זה כל הנושא באמת שמי מתכלל, בני המשפחה מדברים על זה בלי סוף במרכזי משפחות, על התסכול הזה, שאין מישהו בשטח שבעצם עוזר ליקירם לעשות את התהליך, נקרא לזה דיאלוג, תיאום, טיפול, זה לא עובד טוב הסיפור הזה, ויש עומס נורא גדול על מרכזי משפחות, שבאמת אנחנו מנסים לעשות כמיטב יכולתנו בעבודה מערכתית, אבל זה לא יכול להימשך בצורה הזו, זה נקודה אחת, והנקודה השנייה, נוגעת עד כמה בתוך שירותי השיקום יש הטמעה מספקת, ואני יודעת שאין, על חשיבות עבודה עם משפחות. אנחנו מנסים לעבוד מאוד קשה, והיום בתוך הארגון, בתוך אנוש, יש לנו ממש פרויקט שלם שאנחנו מנסים בצורה שיטתית להטמיע, ובאמת לחזק את זה, כמו שנילי אמרה, לא יכול להיות שמשפחה רק מוזמנת, שבן לפעמים בדרך באמבולנס כבר לאיזשהו אירוע חירומי, והוא לא חלק מאיזשהו תהליך הרבה יותר משמעותי ועמוק, אז כאילו אני חושבת, הקומה הבאה של סוקרי איכות צריכה לכוון את עצמה גם לתחום הזה. אני מסכימה. סילביה, אני רוצה רק להוסיף, היי, אני רוצה להוסיף משהו שתומך במה שאת אומרת. אנחנו מצאנו שהשיפור במצבו של בן משפחה המתמודד הוא פונקציה של שיפור אישי ושיפור משפחתי של בן המשפחה. זאת אומרת, אנחנו ראינו כאן תמונה ברורה שאם יש שיפור אצל בן המשפחה, השיפור הזה משליך על בן המשפחה המתמודד. זאת אומרת, זה רק ממחיש, אנחנו ראים, ממש ראינו את זה באופן משפחתי. זה דוגמה למה שאתם יכולים לקחת מתוך הסקר הזה ולעשות בו שימוש בכל מה שיש לכם להגיד מול מקבלי ההחלטות. אבל צריך מאוד להיזהר פה, כי גם הכיוון השני הוא גם נכון. בדיוק, בדיוק. מקס, טוב שאתה אומר את זה, זה דו-כיווני. זאת אומרת שהשיפור אצל המתמודד, הוא גם יוצר איזשהו שינוי אצל המשפחה. לא ספק. וצריך, זה תהליכים שחייבים להבין אותם יותר וכולי.
אבל בואו, אני רוצה עוד שאלות. אני רוצה להגיד משהו. כן, נילה. איילה, כן. איילה, סליחה. אז אני ככה, שמעתי באמת על... תציגי את עצמך, איילה, תציגי את עצמך. כן, אז אוקיי. אני כיום מנהלת סוקרות במרכזי המשפחות. אני מכירה את העבודה גם מהשטח, שאני עבדתי כסוקרת, ואני מסתכלת כאן עליה ומקשיבה על המצגת, ואני רואה שהשיקום בעצם עשה כבר כמה סבבים. ואנחנו במרכזי משפחות בעצם עשינו סבב ראשון. ובסבב הראשון באמת היה הקושי באמת להגיד, להביא את עצמנו מי ומה המטרה שלנו. די בין עם הצוותים וכולי, אבל בסוף כשהם קיבלו את המשובים, וזה לוקח איזשהו תהליך, אני מאמינה שבסבב הבא כבר יהיה יותר קל ויהיה יותר שיתופי פעולה, וברגע שקיבלו את התוצאות של המשובים וראו את המשמעות, את השינויים, את גם יש דברים, המון המון דברים טובים שמשפחות מתחזקות מהקשר שיש להם בתוך המשפחה ובתוך המרכזים, במיוחד הם אומרים ששם זה המקום שהם יכולים לומר את אשר על ליבם, להיפתח, בגלל שיש סטיגמה, ואפשר דווקא לראות שאיך במרכזי המשפחות יכולים לקחת את זה כעבודה שכיום, נגיד כשלב ב', שמשפחות ילמדו, אולי ילמד, להיעזר גם באחרים. זה עוד איזשהו פרויקט נוסף שאפשר ללמוד את זה תוך כדי מתוך הסקרים. וזהו, לאחר המשוב הראשון באמת אפשר היה באמת לראות כמה חשוב היה באמת כל העבודה הסיזיפית שעשינו לאורך זמן, ויש כאן ממצאים שבאמת הם יכולים להיעזר בהם הלאה. אם זה גם כן, אני יכולה לתת דוגמה לגבי פגישות רב-מערכתיות שהיום יותר מבינים את הצורך הזה, הרבה דברים נוספו. נכון. זה די תהליך, אני מאמינה שלהטמיע, כמו שנילי אומרת, זה תהליך ארוך, ארוך, את התוצאות אנחנו רואים בטיפין-טיפין, זה לוקח זמן, ואני חושבת, עוד דבר אחרון, שכאן, אם אנחנו מדברים גם על השיקום וגם על מרכזי המשפחות, שיש כאן את הנציגים של אם יש מכולם, אז יש כאן כלי. המשוב הזה הוא כלי ממש לקחת אותו ולהשתמש בו, לקרוא אותו כמו תורה, מה היה, מה אפשר לעשות. וכמו שאסתי אומרת, להעביר אותו הלאה, גם אנחנו כעמותות וגם למשפחות, הם באים, הם לא יודעים לאיזה הוסטל לקחת. יש כאן ממצאים. אני רוצה להגיד כמה דברים. ברשותכם, אני, אוקיי, שמואל, תודה. אני רוצה להגיד ככה. קודם כל, הדברים מוקלטים, ככה, מה שנילה אמרה זה מוקלט, אז אפשר להעביר את ההקלטה הלאה. עשו מחקרים בספרות על כמה זמן לוקח להטמיע דברים, וכולם מדברים שזה דרך ארוכה. חלק מהמחקרים מדברים על 5 שנים שזה לוקח להטמיע. אז כל הנתונים קיימים. ההמלצות קיימות, זה ברור, זאת אומרת, אני חושב, אני מקווה שנתנו מספיק מידע ומספיק אינפורמציה ומספיק המלצות כדי לראות באיזה תחומים ניתן לשפר, אבל עכשיו זה באמת נשאר בידיים של המטה, של התקציבים שהם מקבלים לצורך העניין הזה כדי לשנות. מה שחשוב אבל, וזה דבר שאני שמח מאוד שהשתתפתי בתוכנית הזאת, שהרבה מהשינויים כן קרו במסגרות עצמם, וזה הנפלא. ועוד דבר אני רוצה להגיד, שעכשיו בעצם חלו, כבר ראינו, זה לא הופיע במצגות, חלו שינויים רבים בעקבות מגפת הקורונה, וחלק מהשינויים בתהליך העבודה של אנשי השיקום, יישארו איתנו כנראה לתקופה מאוד ארוכה, זה בעצמו מחייב הכנסה של גורמים חדשים שלא היו קודם. אנחנו לא יכולים להתעלם מהעובדה שעכשיו אנחנו בפוסט קורונה. וזה אומר שאנחנו צריכים לבדוק מחדש את הצרכים החדשים.
אני רוצה להגיד, זה חלק מההמלצות שלו. הצרכים של מקבלי השירות או הצוותים או שניהם? שניהם, שניהם. למשל, אני מדבר על עכשיו למשל נותני השירות, אני מדבר על הצוותים המקצועיים. הם צריכים ללמוד בצורה טובה טכניקות של, שמולי לעד פיתח, שמרכזי חוסן, איך מתמודדים עם מצוקה נפשית. אנחנו רואים עכשיו, בדקנו וראינו את ההשפעה של המצב הכללי על התפקוד של המתמודדים ושל המשפחות עצמם. מצאנו שבין 30-50% עלות מהנכשלים מדברים על ירידה ביכולת התפקוד בחיי היומיום. וחלק מהירידה התפקודית הזאת זה כתוצאה מהמצוקה, החרדה, הדיכאון, הבדידות, ואין שום ספק שיצטרכו ללמוד דברים שקודם, שפחות שמו לב דגש עליהם, זה על, עם המצוקה הנפשית של המתמודדים, ושל אנשי הצוות עצמם. אנחנו לא פרסמנו, ואנחנו נדבר על מה קורה עם צוותי השיקום עצמם, זה גם כן נושא לטיפול, שנדבר עליו ואולי בהזדמנות אחרת. דבר נוסף, בבקשה? לא, לא. אוקיי, דבר נוסף זה למשל הדרכות שלמות איך עושים טיפול בזום. היות וצורת הטיפול זה כבר לא תמיד אינטראקציה אישית, יש על זה עבודה עכשיו, מתחילים להיפרסם עבודות, איך לשפר את ההתערבות דרך זום. אז זאת אומרת, מה שחשוב לדעת, שאם מדברים על העתיד ואיך תלנתי לך תוכנית, זה להתאים בעצם את הסקר לאור השינויים שחלים בשטח כתוצאה ממגפת הקורונה. ואם נדבר על העתיד, זה ככה בנימה קצת יותר של סיום, כל הדברים ששמואל אמר הם חשובים והם כתובים, אתם מוכרחים, אתם כאנשי מקצוע בעולם השיקום, לקחת אותם לידיים שלכם. ואני מדברת על איך לשמור על העתיד של התוכנית הזאת. לי מאוד מאוד חשוב, אני דואגת, אמנם אני כבר אחריי, ואני מרגישה קצת יותר קל, אבל נורא חשוב, מכולכם אני מבקשת, לשמור על העתיד של התוכנית, לשמור עליה שתתקיים, לשמור עליה שתישאר, לא לתת לה להיעלם בגלל ששמואל ואני, אנחנו הדומיננטים, הלכנו אלא לעזור לחזק אותה ולשמר אותה. אנחנו הצענו הצעה לטל, יושבת לה על השולחן, לבנות את הסקר הזה גם לבתי החולים עצמם, למטופלים בבתי החולים עצמם, והיא הייתה מאוד קרובה לאשר את זה לפני הקורונה, וזה איכשהו נעצר. אז יש הרבה דברים שיכולים להתפתח ובקנה, ואני בעצם קוראת לכולכם, יש הרבה מאוד חזון ששמואל ואני פיתחנו וחשבנו עליו ב-15 שנה האחרונים, אז בנימה של להודות לכם, לכולכם, שהייתם שותפים, אין לי ספק שאחרת זה לא היה קורה בלעדיכם, ולבקש מכם, כי שמואל ואני יוצאים מהעולם הזה, לשמור על התוכנית שלא תסתיים ושלא תלך לאיבוד, ושתימשך לאורך לעוד הרבה מאוד שנים. אני רוצה לסגור את המפגש הזה, וקודם כל להודות לאסתי ולשמואל על, על שהם הסכימו לבוא ולספר, ואני חושב שזה משמעות וזה חלק מהתהליך של ההמשכיות, ולהודות לאנשים שלקחו חלק בתוך המפגש. אנחנו נמשיך במפגשים מהסוג הזה, זה, אם, כמו שאמרתי בהתחלה, אם אתם, אנחנו לא מכירים את כולם בשדה, ואם תחשבו שיש מישהו שזה חשוב מאוד גם שפורש או שיכול גם לספר על, על קטע מאיזשהו תהליך בהיסטוריה של פיתוח של התהליך השיקום, זה מאוד חשוב, תפנו ליערה ואנחנו ננסה לעזור, לארגן מפגש מהסוג הזה. אז תודה רבה, ונקווה לעתיד יותר טוב. תודה.
תודה לכולם. מהחופשה. אנחנו נהנים. נהנים. תהנו מהפנסיה. תודה רבה. תודה רבה לכולכם. תשמרו על עצמכם. תודה רבה. שומע למה. תודה רבה. תודה רבה. ביי. ביי ביי. נעמי, אני צריך לדבר איתך.